אורחות הקודש, בית עמוד שין סמך חט. הרצון הגלוי והנסתר. זה המשך של החיות העולמית. החיות העולמית פועלת דרך הרצון. החיות העולמית, הכוונה שהעולם הוא לא מופקר. הקדוש ברוך הוא, אתה מחיה את הכל, אתה מחיה את כולם. העולם, חיות העולמית, העולם הוא הוויה אחת חיה, אורגנית. כמו שיש נשמה לפרט, יש נשמה לכלל. עכשיו, יש רצון גלוי בתוכיות הנפש. נו, זה כולנו יודעים. אני רוצה לאכול, אני רוצה לשתות, אני רוצה ללמוד תורה, אני רוצה כל מיני דברים. שקויה. זה הרצון הגלוי בתוכיות הנפש. ויש רצון הלב. ברצון. רצון גלוי. רצון הלב. הלב שליבי רוצה, ליבי רוצה זה, ליבי רוצה זה. אבל יש רצון מסותר בכללות הגוף. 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 הגוף לא... הוא לא רוצה כלום, הגוף. הרגל רוצה, האוזן רוצה. אין שם רצון. אין שם רצון גלוי. אבל יש רצון מסותר. זה לא במובן הביולוגי, כמובן. זה במובן הרוחני. בכללות הגוף. הגוף של מי? הגוף שלי? הגוף של העולם? אפילו בבעל חיים. אפילו בצמח. אפילו בדומם. קראנו בהקדמת עולת ריאה על התפילה הגנוזה של כל היש שאדם קולט. אדם יש לו תפילה גלויה. התפילה הגלויה מבטא את הרצון הגלוי. תן ברכה, אתה חונן אדם דעת, תן. אבל יש התפילה הסמויה. הרצון הסמוי שבכל היש. והרצון הסמוי הזה, דרכו מופיע, אך פועלת, החיות העולמית. הרצון שבלב, כשהוא מתגלה לטובה, ברוך השם. הרצון הגלוי והנסתר, זה הכותרת. הרצון צריך לעשות בו שימוש טוב, אפשר לעשות שימוש רע. הרצון שבלב, שזה הרצון הגלוי, כשהוא מתגלה לטובה, אני רוצה דברים טובים, ברתו של הרצון שבלב, מוציא מן הכוח אל הפועל את הרצון המסותר שבכללות החיים, לא רק באדם, בעולם, בעולמים, בהוויה, בעולמי עולמים, בדומם, בצומח, חי ונמר. כמו שראינו, שהתפילה הגלויה של האדם היא מגלה את התפילה הסמויה שבכל ההוויה. זה אותו דבר, רצון, תפילה
בתפילה אני מביע רצון. תן ברכה. אתה חונן דעת, תן לנו דעת. וכאן נעשית מזיגה רוחנית נפלאה ליצירה גדולה. מזיגה בין הרצון הגלוי והרצון הנסתר. הרצון הנסתר הוא פרי של החיות העולמית, גם הרצון הנגלה. אבל החידוש זה הרצון הנסתר. ביחיד יש רצון נסתר, וביקום, בעולם, יש רצון נסתר. ואור זה הולך וממשיך עליו את האור הטוב. איזה אור זה? האור הזה, הטוב, הרצון שבלב כשהוא מתגלה לטובה, בהארתו, הארתו הטובה. האור הזה, הטוב, הרע הטובה, הולך וממשיך עליו את האור הטוב. האור הזה בעצמו הוא טוב. כן, הוא אור טוב, רצוני, גלוי. הוא ממשיך את האור הטוב, הגנוז, את החיים הקדושים שבכללות ההוויה. לא רק הפרט. בהתחלה, הוא דיבר על הפרט. אחר כך הוא עבר מן הפרט אל הכלל. חבל, מדברים על זה. על הרצון הגלוי שבפרט, על הרצון הסמוי שבפרט. פה הוא מרחיב בכל ההוויה את החיים הקדושים שבכללות ההוויה. החיות האלוקית שבחרות הבעיה, שהינם מלאים. שאיפת קודש לנועם העליון של אור השם בעולמו, מתגעגעים אל ריבונו של עולם, אל אור השכינה, אל נשמת העולמים, אל הוד האידאליות האלוקית החיה בכל. ברוך כבוד השם ממקומו. כבוד השם הוא מתוך מקומו, ממקומו העליון. כבוד השם מתגלה, ברוך השם, אבל מאיפה הוא מתגלה? ממקומו. מה זה מקומו? עוד האידאליות האלוקית החיה בכל, אור השכינה נשמת העולמים. וכבוד השם, ברוך כבוד השם ממקומו, מתגלה, מופיע מן גניזי העולם, מתוך הרצון הטוב, שזה אור טוב שממשיך את האור שיש בפנים. אדם הוא לא לבד. לא יתומה היא ההוויה, לא אלמנה היא המציאות. כאשר האדם, הרצון הגלוי שלו מתגלה, זה מזעזע את כל הרצון הסמוי שבהוויה. כוח החיים. אותיות אחרות. האותיות הרגילות זה אותיות פרנקריל. אה, זכרתי את המילה. פרנקריל. בגרמנית. פרנק ריל. בעברית פרנקריל. פרנק ריל. אבל פה זה אותיות אחרת. אחרות, אותיות הדסה, לא יודע קוראים לזה. זה לקוח ממקום אחר, שמונה קבצים או לא יודע איפה. כוח החיים הקדוש, העצור ברצון החופשי שלנו, כשהוא מתעלה בהוד נצח קודשו, הרי הוא מוסיף אומץ גדול לאושר הרצון שבהוויה כולה. אז יש הרצון החופשי. קוראים לזה בעברית מדוברת הבחירה החופשית. אצל הרב זל נקרא רצון החופשי. תודה רבה.
הרצון של אדם הוא חופשי. וברצון החופשי יש הרבה כוח חיים. הוא חופשי. הוא חופשי לעשות טוב, הוא חופשי לעשות רע. ברוך השם. רצון החופשי. ויש כוח חיים קדוש ברצון החופשי. הוא גם יכול רצון חופשי לעשות רע, אבל יש כוח חופשי. כשהוא מתעלה, הרצון החופשי. ברוך השם. והוד נצח קודשו. הגבודה והגבורה בטבעות הנצח והעוד. מנצח את העולם. ממלא הוד. הוד. בפסקה האחרונה בסוף. הוד האידאליות. קודשו. הרי הוא מוסיף אומץ גדול. למי? לאושר הרצון שבהוויה כולה. כלומר הרצון החופשי שלנו, שזה מה שנקרא בפסקה הקודמת הרצון הגלוי, הוא מוסיף הרצון שבהוויה כולה, מה שנקרא בפסקה הקודמת הרצון המסותר בכללות הגוף של הפרט, ואחר כך הרצון המסודר שבכללות החיים. בספר נפש החיים פרק א', שרה לב פרק א', עוד אדם עושה מצווה שלא יגיד מי אני הדל וחתן, לא כן, הוא מזעזע כל העולמים. אתה פותח, יש לך מאגר מים, מיליון קוב, ברז קטן פותר את הברז, מטפטף, כל המאגר זז. בגלל דרס קטן. העולמים כולם. והעולמים כולם. בתור חטיבה רצונית. חטיבה רצונית. יש רצון אחד. בכל ההוויה. איזה רצון? ראינו. הרצון. המסותר. הרצון. לעילוי, הרצון לקודש, הרצון לנועם הוד האידאליות העליונה. העולמים כולם בתור חטיבה רצונית, אחדות, אחדות כוללת, מלאה חיים, חיים של החיות האלוקית העולמית, הוד האידאליות האלוקית החיה בכל. מצלים הם העולמים והעולמים. למה? בגלל הרצון החופשי של האדם שמושך אותם כלפי מעלה. והעולמיות כולה בזיבה האלוקי היא מתעלה. העולמים והעולמיות. העולמיות זה מה שמחיה את העולמים. יש אידיאלים, ומשותף לכל האידיאלים, האידיאליות. יש הרבה רזים, ומה יש בכל הרזים? רזיות. יש הרבה דברים אמיתיים, והפנים שלהם זה האמיתיות. אותה דבר כאן. העולמיות. העולמיות היא נשמת העולמים. והעולמיות כולה בזיבה אלוקי. העולמיות זה הזיב האלוקי של כל העולמים. גם היא מתעלה. ומאור האידאליות הכללית של התפארת האלוקית. שופע אור חדש. התינוק יונק, אז הפרה יש לה יותר חלב של חיים חדשים. להופיע נשמות חדשות.
ממרומים. קודם דיברנו עלייה עלייה. העולמים מתעלים. העולמיות כולה אלוקי מתעלה. ואז מאור האידליות הכללית שהתעוררה של התפארת אלוקית שופע אור חדש של חיים חדשים אלינו. להופיע נשמות חדשות. יש נשמות ישנות, יש נשמות חדשות. עם כוחות חדשים. מי האבא של הנשמות החדשות? אבא ואמא. אבא ואמא הם אבא ואמא של הגוף. אבל מי האבא ואמא של הנשמה? זה החיות העולמית. זה כל העולמים שמולידים את הנשמות. אתה עושה, אתה משתמש ברצון הגלוי שלך לקדושה. אתה מזעזע לטובה את כל העולמים, וכל העולמים מטפטפים נשמות חדשות. שרה, הכרה, אין לה ולד. אומרים חזל, ודאי, אם היא הכרה, אין לה ולד. ולד אין לה. נשמות, כן. במעשה הטובים, היא מולידה נשמות. אחר כך, אישה מתגיירת, היא מקבלת את הנשמה הזאת. לכן קוראים לה בת שרה אימנו. היא לא בת שרה אימנו ביולוגי. היא בת שרה אימנו נשמתי, כי הזרה היא הולידה את הנשמה הזאת. וגם אברהם, אברהם ושרה, הולידו את נשמות הגרים, למשל. לאו דווקא של הגרים, גם של הגרים. אז יש נשמות חדשות, מלאות אונים, מלאות כוח, כישרונות עצומים, רוחניים, להושיע לכל כושלים. לעודד כל נתקעים, לשום שפלים למרום, פסוק ביוב, וכדורים, כדורנית, חשוכים, סגבו יש. בזה, שכוח החיים הקדוש, שברצון החופשי של אדם זה, מתעלה, זה מביא עילוי של הרצון שבהוויה. ומתוך כך העולמיים מתעלים. ומתוך כך העולמיות מתעלה. ומתוך כך התפארת, האידיאליות הכללית של התפארת אלוקית, מתעלה, ואז מולידה נשמות. ונשמות האלה יופיעו לעולם, נשמת הרב קוק, נשמת האחרים, ויביאו עילוי וברכה. נשום שפלים למרום, ירימו את המסכנים למרום. למד על... רצון העולם. דיברנו על זה כמה פעמים. בעולם יש רצון. העולם הוא לא סטטי. העולם הוא זז. העולם הוא צומח. העולם הוא נדחף על ידי רצון. המלאכים הם עומדים. בן אדם הוא הולך. נתתי לך הולכים בין המעל. נתתי לך מלאכים בין העומדים האלה. אבל גם העולם הולך. מתקדם. כל הזמן, כל הזמן. מכירים אנו את רצון העולם. המדרגה מתגלה בתור נפש החיים שבהוויה, בתור רצון פועל ושואף. שסיפה מתגלים בכל בדת שכם, בכל הפרטי הפרטי הפרטים, ובכלל הכללים הולכים, אנו עם עולה כיף כללותו, באים אנו לידי החלטה
שמגמה יש לרצון זה להתעלות. יש בעולם רצון שדוחף כלפי מעלה. דוחף ודוחף ודוחף. אפשר לקרוא לזה החיות האלוקית. אפשר לקרוא לזה הרצון האלוקי. אפשר לקרוא לזה השכל הפועל. שמות שונים, לא אותו דבר. אפשר לקרוא לזה נשמת העולם, נשמת העולמי, האור האלוקי שבעולמי. אפשר לקרוא לזה עולם, או רצון. עמוד תפרש דלת, סעיף למד אלף, מקור חיים לרבי שלמה אבן גבירול. רבי שלמה אבן גבירול אומר שהכוח האלוקי שבעולם נקרא רצון האל. אז יש עוד שם ששכחתי, השכינה. ליקוטי רבי שם טוב בן שם טוב. מ"ב, י"ח, כ"ף, מ"ה, כ"ף, י"ח, סמ"ר ד'. יש לנו ספר שנקרא מקור חיים של רבי שלמה אבן גבירול. הספר הזה נעלם. נעלם. אבל היו ליקוטים ממנו של רבי שם טוב בן שם טוב. גם על הרמב"ם יש רבי שם טוב. ויום אחד חוקר אחד, שלמה מונק אם אני לא טועה, שידע לטינית, גילה שאצל הנוצרים יש ספר שנקרא מקור חיים, פונס ויטה. ומה שכתוב שם זהה לליקוטי רבי שם טוב. זה הספר שהאוריגינל בעברית נעלם, אבל התרגום בלטינית נשאר. לקרוא את הספר בלטינית, תרגומו בחזרה לעברית, והצילו את הספר הזה. פונס ויטה, מקור חיים של אבי סברול. זה שיבוש של אבן גבירול. והנוצרים למדו אותו הרבה הרבה, ולא חלמו שנייה שזה מרבי שלמה אבן גבירול הקדוש. למה? הוא כתב בסגנון כללי מאוד, שגם מתאים לגויים. גם הספר הזה כתוב באיזה לשון כללית. הלאה. אומר רבי שלמה אבן גבירול, הרצון מפלש ומקיף כפקה בכל. פולש בכל, נמצא בכל, כפלוש הנפש בגוף. מסכת ברכות דף י'. מה הנשמה? אף הקדוש ברוך הוא. מה? חמישה דימויים. הוא הפועל ליסוד והצורה, ליסוד והצורה ומניע אותם. הוא מניע את הכל. זה פילוסוף ראשון. פילוסוף שני, שגם מתאר את הכוח האלוקי שפועל בעולם כרצון האל, רבי יצחק אבן לטיף, המכונה הפילוסוף האלוקי. צורת העולם, סוד השם המתואר בחפץ אל, אצל הקדמונים. סדר למד בית נתיבות חוכמה, נתיב כף א', שכל החפץ המבוקש, רצון, שהוא מקבל שפע אלוקות כדי להשפיל ברכתו על אמצעים. רבי מנחם עזריה מפנו, עין בית ידיעות, כנפי יונה, יונת אלם, שמו ורצון חדו, זה אותה גמטריה, ורצונו, רצונו, כתוב דצונו, נכון? זה טעות, זאת אומרת רצונו, הוא נשמעת הכל. שוכננו. כן, המקור של הרב קוק, הרצון הפועל, הרצון, הרצון, זה רבי שלמה אבן גבירול, רבי יצחק אבן לטיף. מי שרוצה לדעת יותר, יפתח את הספר, כל הנבואה הגיון השמרי, העברי השמי, יראה את השיטה שלהם. לתאר את הכוח האלוקי כרצון. אבל בלי שאפשר גם לומר חיות, או שכינה,
או שכל פועל. הסברים שונים לפי חכמי ישראל השם. אם כן... כן. לא, אין נפקא מינה, זה הסברים שונים. נפקא מינה זה לא נפקא מינה למעשה, לא פוסקים על פי זה, הערות שונות. אני אומר, אולי זה על הדרך של למשל להסביר כל דבר לארבע צדדים. כן, אפשר, ארבע צדדים, נכון, אבל אין על זה נפקא מינה. הסברים שונים, נכון, כל אחד לפי שיטתו. בכל פרטים, פרט הפרטים, הולכים אנו להיקף כללותו, באים אנו לידי החלטה שמגמה יש לרצון זה להתעלות. קודם אמרנו שיש רצון, אבל מה רוצה הרצון? אז יש פרקים, שופנאוור, הרצון העיוור, הרצון לא רוצה שום דבר, הוא רוצה לרצות, ואנחנו רואים לא. זה רצון לעילוי, יש בעולמים שאיפת עילוי. השקפת הרצון העיוור עמוד תף פבית, יסוד הרצון העיוור תף פדלת. לא נכון. מי אומר שיש בהוויה כוח דוחף כלפי מעלה? דרווין. אבל דרווין מדבר על ביולוגיה. יצורים יותר משוכללים, יותר משוכללים, יותר משוכללים, יותר משוכללים. זה עכבר, חיידק, זה אמבה, עכבר, חתול, וזה קוף, וזה בן אדם. אז אתה רואה שיש כוח דוחף. זה שייך לחלק האחרון של הספר, התעלות העולם. אולי העולם לא יתעלה, אולי בסוף יהיה קטסטרופה ואסון וחורבן, כמו סרטים בסרטי אימה שנמכרים ועושים חורבן בכיס של הבן אדם שבא לראות את הסרט, בבניין והכיס. אז ככה אמר דרווין. אחר כך הוא אומר בסוף, מכל התיאוריות שקמו אי פעם בעולם, התיאוריה הכי קרובה לסודות הקבלה זה תורת ההתפתחות. לא תורת ההתפתחות הביולוגית. חוכמת הנסתר לא עוסקת בביולוגיה, אלא ההתעלות במובן המחשבי, הפילוסופי של העולם, שהעולם הולך ומתעלה. עמותה קלאז, תורת ההתפתחות ההולכת וכובשת את העולם כעת, היא מתאמת לרזה עולם של הקבלה יותר מכל התורות הפילוסופיות האחרות. אז הוא לא מדבר על דרווין. זה ביולוגיה, זה מדע. אנחנו לא בעד מדע, לא נגד מדע, זה לא עושה שלנו. אלא במובן הפילוסופי, שהעולם עולה, התפתחות ונותן יסוד האופטימי. היו גם פילוסופים גויים, שאמרו שהעולם מתעלה, ופילוסוף ספנסר וברגסון, שמוזכר בהמשך עם השם שלו בסוגריים, באופן יוצא דופן, ואחד צרפתי, שכמובן הכנסייה החרימה אותו, תייר דה שרדן. הכנסייה החרימה אותו, כשהייתי סטודנט, אסור היה לדפיס ספריו, היו מדפיסים הסטודנטים וסטנסילים וכולו וכולו. כשהוא מת, כבר לא פחד מכלום, הדפיסו את הכל. למה? כי זה לא מצא חן בעיניהם, שיש התפתחות. הדתיים לא אוהבים תורת ההתפתחות. לא הדתיים היהודים, לא הדתיים הפרוטסטנטים, לא זו קתולים. זה נראה סותר להם שהשם ברא את העולם, ולא ההתפתחות ברא את העולם. ודאי השם ברא ובורא, אבל הוא בורא כל הזמן, בורא כל הזמן.
על ידי התפטרות והתעלות. זה מה שהוא מסביר כאן. הרמח"ל שמדבר על זה, עיין שיחות הרב צבי יהודה אמונה, שמדבר על העולם המתעלה, אז הרמח"ל מדבר על זה בדעת תבונות, שיש כוח אלוקי שכל הזמן דוחף, דוחף, דוחף כלפי מעלה. הוא מביא פה את הרמח"ל הזה, עמוד תקי"ג. כלך פתחי חוכמה, פרק למד ופרק קלמד אלף. העולמות נבראו בדרך שיוכלו לעלות ממדרגתם, כי לכך ירדו בזמן השבירה כדי שיעלו מעט מעט עד שיחזור הכל מדרגה שלמה. זה למד קלמד אלף. נימות מראש ממות עולם הגלגל סובב רק בכל אחת שהוא שתי מות אחרון שהוא בגולה עתידה. הרמח"ל אומר, העולם דומה לאורולוגין, שעון. והשעון טיק טק טיק טק טיק טק, כל הזמן מתקדם, מתקדם. העולם הוא אורולוגין. כן, מי רצה לשאול? יכול להיות, אבל זה לא הנושא שלנו. זה תהליך ביולוגי, זה תהליך פילוסופי. אפשר לומר שיש בכלל בעולם התפתחות, אפשר לומר. אבל זה לא הנושא כרגע. הנושא שלנו פה זה אותו רצון פועל שואף שסעיפיו מתגלים בכל, בדס חם, במובן הרוחני, בכל הפרטים, פרטי הפרטים, כללי הכללים, פועלים אנו עמו להקיף כללותו, באים אנו לידי החלטה שמגמה יש לרצון זה להתעלות. כמובן, אתה צודק. ההתעלות הביולוגית היא התעלות. ודאי שפיל הוא שווה יותר מעכבר, ועכבר מצמח, וצמח מאבן, ואדם יותר מקוף, ואדם מודרני יותר מאדם פרימיטיבי. ודאי. זאת אומרת, הביולוגיה היא נושאת, היא הבסיס לדברים מוכניים. מתעלה הוא העולם על ידי מה שגילויו הפרטים מתעלים. אתה מתעלה, אתה מתעלה, אתה מתעלה על ידי רצון חופשי מעלה כל העולם. מה? הרצון של העולם מתגלה על ידי מה שגילויו הפרטים מתעלים. אז גילויו הפרטים, הרצון שלך, הרצון שלו, הרצון שלו. נשמת הון לצדיק היה, מסביעים אותו רצון, פותח את ידי אורך ומסביע לו אורך חי, רצון, רצון בגמטרי השמו, ראינו, ובגמטרי הצינור, ושפע עדנת רצונו, העדן הגדול של הרצון, הוא מזיל כל טוב, חיים שלום, ודנים, ברכה, כמו שראינו גם קודם, תפארת, נשמות חדשות. ומי זרמי רצון וברכה הללו מסתגל הרצון הכללי לקבל חפץ עליון, מאור רצון ועוז העולה למעלה. מאור רצון ועוז העולה למעלה. הגבוה מתנשא ממנו, המקיף את העולמים האידיאליים בכל מילואיהם, בשפע ששון וברכת עולמים. כלומר, הרצון שלך מזיז את הרצון של העולם, שמזיז את הרצון של שורש העולם, חפץ עליון, הרצון הכללי. או רצון ועוז העולה למעלה, עוד יותר גבוה, הרצון של הרצון. איך זה נקרא בארמית? רבה דרבין, רצון של הרצון, של הרצון, של הרצון. הוא גבוה ומתנשא ממנו, כי גבוה מעל גבוה שומר,
וגבוהים על כולם, המקיף את העולמים האידיאליים וכל מילואים, שיפת ששון וברכת עולמים. הרצון של הצדיקים הוא מתחבר לרצון העולמי, שמתחבר לרצון האלוקי, שמתחבר גבוה מעל גבוה. כן. גם קודם זה בזכות האדם. תמיד זה בזכות האדם. סטטי חוץ מהאדם, לא? מה? הכל כאילו במובן מסוים סטטי חוץ מהאדם שהוא... לא, הכל מוכן להתעלות, אבל מי שמזיז זה העולם. זה האדם. הוא מזיז את הכל. כי יש לו רצון חופשי. אז זה היה גם הפסקה של הבוקר, של ההתחלה. הרצון, יש רצון גלוי ויש רצון מסותר. הרצון הגלוי הוא מזיז את הרצון המסותר שמחכה. והעולם מתבסס ומתבשם, וכל רעיון וכל מעשה מתברך, והברכה מסגלת את המחשבות לקבל רשמי הגודל, ולא תערובת דמיוני כזב, ולא חודשה של ספקות, ולא גרם, גרמה, של היזק, והכל הולך למשרים. אז עכשיו, על ידי זה, זה פועל על האדם, על המחשבות, על הרעיונות, שמזדקרים ומתארים ומתרוממים, משתחררים מספקות ובלבולים ודמיונות וקשקושים. העולם נעשה יותר זך, יותר טהור, יותר טוב, יותר אמיתי, וצדיקים שמחים לפני אלוהים. עושים את עבודת הקודש, של חוכמה ודעת, של מוסר וצדק, של סיגולי הקודש, של גבורה עוד, בוחר הכרה, ועושה הרבה מטרה מסומנת. ברורה. כל זה הצדיקים עושים. ורוח דמלכה משיחה הולך ופועם בעולם. וארץ אתה טוב ובוא וחושר על בני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על בני המים, דה רוח דמלכה משיחה. זה מתוך רוח אלוקים, אבל זה על ידי הצדיקים. כל דודי, זה המשיח, הנה זה בא, מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות. כלומר, משיח הוא בא בדרך דילוגים. אבל נכון, הוא בא דרך דילוגים. אבל זה בא על ידי העבודה שלנו. כן. זה גם, יש כמה פירושים. פה זה רמז, זה מה שכתוב במדרש רבה, שיר השירים. כשבא משה רבינו לגאול, אמרו לו, זה לא יכול להיות, כי לא עברו 400 שנה. אז הוא אומר, אני מדלג על החשבונות. אמרו לו, זה לא יכול להיות גאולה, כי אנחנו פושעים. אני מדלג על הפשעים. אז יש דילוגים היסטוריים. אבל הדילוגים ההיסטוריים האלה, גם עכשיו, קום המדינה, דילוג היסטורי, אבל הם בנויים על עבודת הצדיקים. אפשר לומר שזה כך, אבל היה צריך להסביר. הוא לא יכול להשאיר לנו, להביא לנו פסוק שיש לו 1,000 פירושים ולא לומר איזה פירוש הוא מתכוון. הפשט של הפסוק שיש דילוג, אבל אנחנו יודעים שאין דילוג. זה נראה לך דילוג, אבל זה לא דילוג. יש בזה דילוג, כי אתה עושה קצת, ורוח העולם מוסיף בפי אלף הרצון של העולם. אז זה מין דילוג כזה. לא, שובו אליי ושובו עליכם. פיתחו לי פיתחו של מחת ופיתחו של עולם. זה הדילוג. אבל לא שלא עושים כלום. אבל אתה עושה מעט, זה כל זה. אז זה נראה דילוג. למה? בגלל שהרצון העולמי הוא בא לקראתך. אז זה הפירוש מתוך מה שיש כאן. למשל שרב אמר עם הברז? מה? כן, על ידי
יודע, ברז אמרתי, אתה פותר ברז קטן, אבל יכול להיות, משל יהיה, מה שנקרא, מי שפותק, בית קדמיה, הוא עושה, פותח איזה ברז קטן, משטף אדיר, שוטף את הכל, זה נזיקים, כוח ראשון, כוח שני. טוב. מה הופך? למה מקום לדבר הזה של השכל של העולם, למגמת העולם? כי זה רצון סמוי, שאפשר לעורר אותו. גם בעולם זה ככה. מה עם התלמיד הזה? יושב כל היום ועושה כלום. נו, אז אין מה לעשות? לא נכון. יש לו רצון, אבל הרצון שלו תקוע. אתה יכול, המחנך, לעורר את הרצון שלו. אבל יש לו רצון. כי אם אין לו רצון, אין לך מה לעורר. הצמח, הגרעין הזה, הוא באדמה. למה הוא לא צומח? כי אין מים. תשפוך מים, הוא יצמח. אז מי מצמיח? אני? אז המים. לא, הוא מוכן, הוא מוכן. הוא מוכן, יש לו כוחות אדירים. אבל אתה צריך לטפל. יש רצון? צריך לעורר את הרצון, יש רצון בכל העולמים, זה החיות העולמית. אפשר לקרוא לזה רצון עולמי, אפשר לקרוא לזה חיות עולמית, אפשר לקרוא השכל הפועל, אבל כל זה על ידי האדם. השכל פועל. אתה אומר, איך הוא פועל? הוא פועל על ידי האדם. אבל אם לא היה שכל פועל, האדם לא יכול לעשות כלום. אם הילד הזה אין לו כישרונות, אתה יכול ללמד אותו מהבוקר עד הערב, לא יזיז כלום. אז מה זה מועיל? בינתיים זה לא מועיל כלום. אבל איך אומרים? יש על מה לדבר. טוב.